בוקר טוב, כן, לסגור את הדלת אם אפשר, יהיה לנו טיפה יותר שקט, למרות שיכנסו בטח עוד מעט. אז עוד שיכנסו נגיד לכם ש... פרשת בלק עם מיני מאמר מוסגר, נכון? זו שאלה, איפה ישראל בסיפור? זאת אומרת, עם ישראל יודע, לא יודע, לא מוזכרים, זה סיפור שקורה בצד, ודאי שהם יודעים, בסופו של דבר הם יודעים כי הם קיבלו את התורה, אבל בזמן אמת. מוזכר, אנחנו נראה את זה, מוזכר גם בספר דברים המעשה הזה, זאת אומרת ישראל כן היו מודעים, אבל הם לא מוזכרים פה בכלל. זה יכול להיות הפרשנות של דברי חז"ל, שמשה כתב ברייתא קשה, משה כתב בבבא בתרא, של מי כתב את הספר, משה כתב ספרו וספר, ופרשת בלעם. שזה מוזר מאוד, מה ספרו זה התורה לכאורה, מה זה לא כולל את פרשת בלעם. הם יודעים גם את על כן אמרו משלים בו חשבון, כל הפרשה הקודמת. כן, טוב, אז השאלה לא, איך הם יודעים? זאת אומרת, זה התורה, הקדוש ברוך הוא מכתיב למשה. השאלה היא לא איך הם יודעים, אלא מה הצד שלהם בסיפור. כאילו סיפור שקורה, פרשה שקורה כזאת במקביל. אפשר לקרוא, לצוף פרשה הקודמת, זה אמרנו ממש, המלחמה באוג, שנגמרת בפסוק. וייסעו בני ישראל ויחנו בערבות מואב מעבר לירדן יריחו, ככה נגמר פרשת חוקה. אפשר לקרוא אחר כך את וישב ישראל בשיטים, את חטא השיטים בעל פאור, שקורה מיד אחר כך, אבל לדבר מה היחס בין השיטים לבין ערבות מואב מעבר לירדן יריחו, כנראה זה מקום שנמצא בערבות מואב, והפרשה הזאת לראות אותה במין... פרשה שקורה במקביל, ופה בחרה התורה לספר לנו עליה. אז בואו נקרא ככה. אנחנו נעבור כדרכנו על החלק הראשון של הפרשה, ואז נעלה איזה קושי. זה החלק הראשון של הפרשה, של השיעור. החלק השני, נעשה מה שאנחנו לא עושים מספיק, נעבור על כמה ראשונים שמתייחסים לקושי. וחלק השלישי נדון בהצעות, בהצעתנו לפתרון, נגיד את זה ככה. אז זה אומר שכרגיל צריך להספיק הרבה. הזמן קצר, לפחות הפועלים בסדר גמור. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל לאמורי. אז הנה יש לנו את הקשר, נכון? הרי כבשו את שני מלכי האמורי. זה ילווה אותנו אחר כך, לא רק בספר דברים, אלא גם בכיבושי הארץ, ומה שישראל עשו לסיחון ולאור, זה יחד כך. ויגור מואב מפני העם מאוד, כי רב הוא. בשיעור בספר שמות התייחסנו לשני הפסוקים האלה, והצענו, לא יודעת נגיד, הצעה קצת מחודשת את הפסוק הבא, אבל גם פסוק הבא, אז זה, מי גם ראה שבני ישראל רב? פרעה כתוב רב ועצום ממנו, ואמרנו מה, הוא יותר רב כמצרים ועוד בדור הראשון, זה לא יעלה על הדעת. היה פה, וגם זוכר חוץ ממני, מה זה רב ועצום ממנו? בדיוק, זה פועל, זה לא תואר אלא זה פועל. עם ישראל מתרבה ומתעצם יותר מאיתנו. עכשיו מאוד קשה לשונית להבחין ביניהם, יכול להיות שבפועל יש כלל של הסגורה בפועל פתח, וזה רק בפועל ולא בשמות, אבל בגלל סמיכויות, אז אם זה לא מותאם כמו פה, אולי כי רב הוא זה בסמיכות, אז בקיצור מהניקוד קשה לדעת, כן. סתם כאילו, אני חושב שאני עושה הרב ביגמן, ספר לנו כמו תיאוריה, שבעצם רואים על השונים שכל הפרשה הזאת נכתבה בעברית יותר ארמית. זה מעניין. עכשיו אפשר לראות את השירה שזו שפה אחרת, אבל מחוץ לשירה יש לך, אתה יכול להביא דוגמאות? טוב, אני אשאר אחר כך את הרב ביגמן. הצעה מעניינת. מה זה? אני אומר, השירה זה משהו אחר. השירה זה ודאי בשפה אחרת, אבל זה שירה. אני שואל חוץ מהשירה. טוב, בכל אופן, כי רב הוא זה לא. רב הוא, הדוגמה רב הוא, הנה הבאנו ראייה מספר שמות, אז שם אולי פרשת שמות, שם אולי תגיד מצרית, מקסימום, אבל לא. אז ויגור מואב מפני העם מאוד כי רב הוא, ויקוץ מואב מפני בני ישראל.
לא אומר, זה קנה מדיין, אתה אלך איך הוא הקהל את כל הסביבותינו, כולכו חפשר את ריק השדה. טוב, אז בשיעור על פרשת שמות, יעוין שם, טענתנו הייתה שעם ישראל התרבה מאוד מאוד בזמן קצר, טענתנו לא הייתה שעם ישראל התרבה מאוד, טענתנו הייתה שהתורה כותבת שוב ושוב ושוב שעם ישראל התרבה בזמן קצר מאוד, זה לא היה שיעור היסטוריה, זה היה שיעור תורה, אז שהתורה כותבת את זה הרבה, והבאנו דוגמאות להשלכות של זה במקומות אחרים בתורה, חוץ מספר שמות, פרק א', שזה כתוב המון, וזה גם היה כתוב קודם בויגל, שויחי, ואיפה זה לא היה כתוב. אז גם כאן, מואב רואים כי בני ישראל מתרבים, וזה המשל. אתה היה לך יכול לקהל כל הסבטניק, הוא יכול לחשוב, ושם יגידו, הם יהיו פה, הם יתחילו להתרבות, והם יתחילו להתרבות, הם לא יישאר לנו, לא יישאר לנו מה לאכול. זה לאו דווקא על ידי מלחמה, אלא זה משהו, כאילו, הם מתרבים בצורה לא טבעית. הם לא ידעו שזה יפסיק, זה יפסיק ביציאת מצרים. ואולי לכן הם מביאים קוסם. ובטענתנו אז, טענו שהברכה, לא נגיע היום כמובן, שהברכה של בלעם, הכללה שהיא תפעה לברכה, מדברת על ריבוי עם ישראל. כל הכנחלים ניתיו, ומה טוב הוא הולך יעקב. הפסוקים האלה הם מתארים את ההתרבות. הוא רצה לקלל, שלא יתרבו, בסוף ברך על הטוב שבריבוי שלהם. אבל זה לא עניינינו. עכשיו, ובלק בן ציפור, מלך למואב בעת ההיא. וישלח מלאכים אל בלעם בן באור, פתור, על שם מקום, אשר על הנהר, ארץ בני עמו. זו מילה טיפה קשה, יש ייצור שזה מין קיצור של ארץ בני עמון. לקרוא לו, למור, הנה עם יצא ממצרים. אני חושב שיש פה רמז קטן, לחטא שלו. הרי עם ישראל לא יצא ממצרים. אלא יגנה בדיוק, אלא השם הוציא אותו ממצרים. זה כי מה שמיוחד, שזה פסוק שיחזור פעמיים בשירה, אתם לא צריכים לדפדף, אבל מי שבכל זאת יש לו כוח, בסבב השני נדמה לי של השירה, בפרק כף ג' פסוק כף ב' אל מוציאם ממצרים כתועפות ראם לו. אחר כך בסבב השלישי של השירה, של הברכה, זה פרק כ"ד פסוק ח' אל מוציאו ממצרים, זה הבדל של אות אחת, כתועפות ראם לו, ממש חוזר פעמיים. שם זה הכל, אל מוציאו ממצרים כתועפות ראם לו. פה זה הקדמה, אל מוציאו ממצרים כתועפות ראם לו, יאכל גויים צריו, זה כאילו הרחבה. אז אני לא רוצה לדבר אם יש שם קושייה או אין שם קושייה, אלא זה שזה חוזר פעמיים, זה כאילו בברכה של בליקי, בברכה של בלעם, אמר, אל מוציאה מצרים כדי נענות לבלק שאומר הנה עם יצא ממצרים, אבל הנה עוד פעם, הנה חיסה את עין הארץ שהם רבים. סמנו זה לדעתי פעם שלישית של כי רב הוא ואולי ויקוץ, שזה מהריבוי, כי לכוח אשר כרק השדה, ופה כיסה את עין הארץ שהם רבים והוא יושב ממולי. ואתה, אנחנו פסוקים ואתה לך נער עלי את העם הזה כי עצום הוא ממני. זה, אתם זוכרים, הוא אמר קודם כי רב הוא, ועכשיו כי יצאו ממני, זה ממש משווים אותו לפרו. אני חייב לומר בקטנה, אי אפשר להשוות את מואב הקטנים למצרים המעצמה. אבל את רשותו של בלק אפשר להשוות למצרים, שפרו אמר רב ועצום, ופה הוא אומר בהתחלה כי רב הוא, ואחר כך כי יצאו ממני. זה ממש אותו לשון. אולי יוכל נע כבו, אז כן להקות אותו, אבל זה קודם הוא רצה את הכללה. והגרשנו מן הארץ, זה העיקר. כי ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר תאור יואר. וילכו זקני מואב וזקני מדיין וקסמים בידם. פסוק קשה. וגם למה להביא קסמים? קשיות קטנות, היינו ברש"י. ויבוא אל בלעם וידברו אליי בדברי בלק. ויאמר עליהם בנופו הלילה. ואשיבותי אתכם דבר כאשר ידבר אדוני אליי. ושיהיו שרים מואב עם בלעם. איך יוצא פה בלעם בינתיים? מה זה? כן, לא, הדבר ראשון הוא איתם הוא מכניס אורחים. אבל מבחינה אמונית, מבחינת היחס בינו לבין, לא יודע, הקדוש ברוך הוא עם ישראל. לא ברור, כי מצד אחד הוא אומר שהוא באמת יכול לעשות את זה, כי הוא יכול באמת לשאול בשם, מצד שני הוא צריך את האישור מהשם. כן, אז אני קודם אצלנו לצד שני, הוא בקש אישור מהשם, שזה מאוד מאוד יפה, זאת אומרת, הוא שמע את הבקשה, יכל להגיד,
כמה הוא משלם, זאת אומרת, יאללה, קדימה, ונסגור את החוזה. והוא ממש אומר, אני נחכה מה הקדוש ברוך הוא, מה הקדוש ברוך הוא יגיד. זה בעיניי ממש סוג של מאמין. תת, ויבוא אלוהים אל בלעם, ויאמר, מי האנשים האלה עמך? ויאמר בלעם האלוהים, בלק בן ציפור, מלך מואב, שלח אליי. הנה העם היוצא ממצרים, זה להיכנס איתו בדברים, כן, לא יודע מי זה. הנה העם היוצא ממצרים, מחסת את הארץ, את מתקציב, מה שהוא שלח אליו. אתה, לך קבלי אותו, אולי יוכל להילחם בו וגרשתיו. יש כאלה שאוהבים להגיד שצריך למצוא את ההבדלים, כי חטא למה לחזור, יכול להגיד, ויספר לו דברי בלק. מאוד קשה למצוא הבדלים, זה סוג של תקציר, אז תקציר הוא אף פעם לא זהה. אבל אם מישהו מוצא איזה משהו מחודש, אז אשריו, אז זה באמת מסביר את החזה. הלאה, ויאמר אלוהים אל בלעם, לא תלך עמהם, לא תאור את העם, כי ברוך הוא. צריך לזכור שבלעם הוא לכאורה מהאום, כן? הוא לא צריך לדעת אם העם הזה ארור או ברוך, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לא. ויקום בלעם בבוקר, ויאמר אל שרי בלק, לכו אל ארציכם. אני לא יכול להתאפק. למה יש פה שני באמצע הסיפור בין הפעם הראשונה לפעם השנייה? מה ראו מחלקי הפרשות? מחלק ממש שאלו אותו שאלה, מה חכו בלילה? בלילה אמרו לו את התשובה, אמרו לו בלילה, ואז הוא ענה להם. בין מתי שאמרו לו בלילה, בין מתי שאמר להם, יש פה הפסק פרשה. יפה. אז דבר ראשון, רצו לסיים בטוב. הגר"א לא אהב את החלוקה לפרשות. הוא אמר, היא לא חלוקה נכונה, לא מצאנו מישהו שכותב אותה, והיה לו עליה הרבה ביקורת. אז... מה זה? אני שאלתי למה יש חלוקת שני, חלוקת גברס, ממש במקום לא טוב. כי בלעם, הקדוש ברוך הוא אומר לו בלילה, תגיד להם שאתה לא יכול ללכת, ואז הוא אומר להם שלא יכול ללכת. ומתי שהקדוש ברוך הוא אומר להם, לבין מתי שהוא אומר את זה לעם, הבנת שהיא אומרת את זה לזקנים, אז יש הפסק פרשה, זה באמצע עניין, בשיא העניין, ואפילו תעשה פסוק אחד אחר כך זה יותר טוב, כי לפני שהם הולכים. אז נכון, אז היה פה תשובה נכונה מאוד, זה גם צריך לענות להגרה, שהפסקי הפרשות יש להם שתי סיבות עיקריות. אחת, סוף עניין, שתיים, סיום בפסוק טוב או סיום בפסוק יפה. ואם אנחנו לוקחים גם את הדבר השני ולא רק את הדבר הראשון, אז זה מסביר רוב מוחלט של עליות. עדיין זה לא מסביר 100%, אבל זה מסביר באמת כמעט את הכל, וזה תירוץ טוב. אבל אני הייתי נזהר מאוד לדחות את החלוקה לעליות א', כי היא ברובה מסורת לנו מיהודי בבל. ולכן זה מסורת עתיקה, שלא טוב לגעת במסורות עתיקות אם אין איזה סיבה טובה. זאת אומרת, רואים איזה מקום שזה מאוד מפריע, שזה נגד הקריאה, אני לא, וגם הגר"א, אני לא רוצה לצאת נגד הגר"א, אבל באופן כללי, הערה פשוטה שזה, הוכחה פשוטה שזה מתקופת בבל. מסורות של הארץ ישראלית, לא, זה נכון, אבל איך אני יודע שזה לא יותר מאוחר, שזה לא מתקופת הראשונים, שזה לא מתקופת האחרונים, שיהיה לכם כלל נורא פשוט. איך זה אותו דבר באשכנז ובספרד? לא, זה סתם חלוקה, זה מישהו חילק, למה שיהיה אותו דבר? והתשובה היא כי יהדות בבל השפיעו גם על אשכנז וגם גם על ספרד. זו חלוקה אם ככה עתיקה. אבל חוץ מזה, תראו את הסוף של ראשון, לא תאור את העם כי ברוך הוא. תראו את הסוף של שני, אם נקרא לך אנשים, ואחר זה אותו תעשה, כן? שהקדוש ברוך הוא אומר לבלעם, לברך את העם. תראו את הסוף של שלישי, איפה שכתוב רבי. הדבר אשר ישים אותו אלוהים בפי, אותו אדבר. זה מקום שכתוב רבי, מקום שכתוב חמישי. הלא את אשר ישים השם בפי, אותו אשמור לדבר. ושישי, עוד פעם, הלא דיברתי עליך, אמר, כל אשר ידבר השם, אותו אעשה. כן? יש פה פסוק שבפעמים הקודמות, זה מין כזה, בשלוש פעמים האחרונות זה יהיה שבלעם אומר לבלק, אבל מה אני אעשה? אבל בפעמים הראשונות זה לא אותו דבר, כי בפעמים הראשונות זה בכלל השם אומר, אבל... אני חושב שיש פה משהו מאוד יפה, ש,
שהפסוק הזה שבלעם לא יכול להגיד מה שהוא רוצה, אלא מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, הוא מסיים לנו את כל העליות בסיפור בלק, המון עליות. אז זה דבר ספרותי מקסים. לבוא ולהגיד, אבל זה לא בסוף עניין, אז אנחנו רואים פה שיהיה דברים, שיקולים נוספים, שלא רק סוף עניין. טוב, אז היינו בלא תאורת כבורכו. ויקום בלעם בבוקר ואומר לשרי ולק, לכו אל ארצכם, כי מעין אדוני לתיתי להלוך עמכם. אני שואל שוב את השאלה עכשיו, מה הקודמת, מה דעתכם על בלעם, מבחינה אמונית? נכון. תראו איזה יופי. ינסו לדון לקו חובה, מעין השם, זה אומר שהוא רצה. לא, הוא אמר מה שהשם ידבר. השם אמר לו, קם בבוקר ואמר לו. ואז הם הלכו הביתה, ויקומו שרי מואב, ויבואו אל בלק, ויאמרו, מעין בלעם הלוך עמנו. ויוסף עוד בלק, שלוח שרים רבים ונכבדים מאלה. ויבואו אל בלעם, ואמרו לו, כה אמר בלק בן ציפור, אל תמנע מהלוך אליי, כי כבדך כבדך מאוד, וכל השם אותו אמר לי אעשה, ולכן עקב על יתם הזה. ויען בלעם, ויאמר לעבדי בלק, אם אתן לי בלק מלוא ותוך כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי אדוני אלוהי, לעשות קטנה או גדולה. נכון? בלק חושב שהכל בעיה של כסף. שלמה הוא אמר לי שאני לא יכול כי הוא רוצה עוד כסף. בלק אומר, תעזוב, בכסף זה לא בעיה, כמו שאומרים, נשנה לך כמה שאתה רוצה. ובלעם אומר לו, זה לא בעיה של כסף, לא אוכל לעבור את פי השם, לעשות קטנה או גדולה. ואתה ממש דברי אמונה, הלוואי על כולנו. ואתה שבו נא וזה גם אתם הלילה, וידעה מה יוסף אדוני ידבר עם מי. טוב, האם פה הוא חטא? אנחנו נראה אחר כך, אבל היא נראה. שלחו עוד פעם, אז הוא אומר להם, באתם, אמרתם כסף, זה לא עניין של כסף. אתם מבקשים עוד פעם, אני אשאל עוד פעם את הקדוש ברוך הוא. תכנתי, כל פעם שתבקשו, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא, אבל מה שהקדוש ברוך הוא ידבר, זה מה שאני אעשה, הוא אומר להם מראש. ויבוא אלוהים בלעם לילה, ויאמר לו, אם לקרוא לך באו אנשים, קום לך איתם, ואך את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תעשה. יפה, אז בפעם השנייה, הקדוש ברוך הוא אומר לו ללכת איתם. המפרשים שואלים מאוד קשה להם מה השתנה אצל הקדוש ברוך הוא, בעיניי זה לא כל כך קשה. יש לכם הצעה מה השתנה אצל הקדוש ברוך הוא? למדנו אתמול מאוד לימד. שמה? הוא טוען שבעצם התשובה המקורית זה לא, ואז אחרי זה הוא רוצה להראות לו שלא, אז הוא עושה, זה אומר כן בשביל הסיפורים האתון. אז אני רוצה לצאת כמעט אותו דבר, מדהים שכיוונו לא אותו דבר. הרי מי התעקש פה? לא, בלעם לא התעקש על שום דבר. בלעם אומר, מה שקדוש ברוך הוא יעשה, אני אעשה. בלק, אם בלק היה מסתפק בפעם הראשונה, אז הסיפור היה נגמר לו ולא. אבל בגלל שמלך מואב כל כך מתעקש לקלל את ישראל, ושולח שוב ושוב, ומוכן לשלם כמה שהוא רוצה, אז מה משתנה? שהוא חטא, ומגיע לו עונש, ומה יהיה עונשו? שיברכו את ישראל, שבכסף שלו ישראל יברכו ולא יקוללו. זה נראה לי כל כך פשוט, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא חוזר בו, אלא קודם החטא היה קטן של בלק, אז עוד לא הגיע לו עונש, ועכשיו שהוא הגדיל את החטא, אז הוחלט פה כבר, הקדוש ברוך הוא אמר, תלך, אבל תדבר מה שאני רוצה, כשהקדוש ברוך הוא כבר עומד, שבסוף אני אגיד לך לברך אותה. פעם, יש כאילו טיפה כברת עם כל הסיפור את פרעה, שכאילו פעם ראשונה, אז הפעם שנייה, זה כאילו בגלל המשך הסירוב. נכון מאוד, ציינו קצת מההבדלים המפורשים לפרעה. יש פה הגבלות לפרעה, ראינו הגבלות הרבה יותר מפורשות מזה, אבל המפרשים ידונו גם בבחירה חופשית פה, שפה זה לא כל כך קשה, אבל אצל פרעה ודאי שזו קושייה גדולה. טוב, המשך הסיפור, אנחנו נראה בסך הכל את שני פסוקים. ויקום בלעם בבוקר ויחבוש את אתונו וילך עם שרי מואב. ויחרף אלוהים כי הוא הולך הוא. זה פסוק קשה מאוד. למה? כי הוא אמר לו ללכת, הקדוש ברוך הוא אמר לו ללכת, והוא הלך. אז למה כועסים עליו? זה פסים אגרסיב, מה זה? זה פסים אגרסיב, כמו בריב בני זוג. אבל אני מצפה. אבל אין בעיה, תלך, אז הולך, אז כועסים. אבל למה, הוא אמר לו, תלך,
בלעם אמר כל הזמן, אני אעשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר. הוא לא הביע את רצונו בשום צורה. אני מתאר לעצמי שהוא רצה ללכת איתם כדי לקבל את הכסף. זה העבודה שלו, זה הפרסום שלו. כאילו, הנה הוא קוסם, וקראו לו מרץ רחוקה לקלל עם. מה הוא יעשה אם לא ילך לארצות לקלל עמים ובשביל זה לקבל מלוא בתור כסף וזהב? תאר לעצמי שהוא רצה באיזשהו מקום, אבל זה לא כתוב בשום מקום. הוא כל הזמן, והוא אומר להם לפני, הוא יכל להגיד להם הפעם השנייה, טוב, אני אשאל עוד פעם קדוש ברוך הוא. אמר לא, אמר, אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא אמר לי, לא, אני לא ילך בלי אישור. הוא יוצא פה ממש בסדר, וכל אופן הקדוש ברוך הוא כועס עליו. זאת קושייה. אני חייב לומר שזה לא קושייה כזאת ענקית, כי היא יכולה להסביר לנו סיפור האתון, ואם לסיפור האתון יש מסר, אנחנו רואים, הקדוש ברוך הוא שלח לו אתון, כי הוא איפשהו כעס עליו, זה לא צריך להיות כזה כעס גדול. אז הקושייה לא גדולה, אבל אני רוצה להראות לכם מה אמרו מפרשים וגם להגיד עליה אחר כך. אבל סיפור האתון לא נספיק לקרוא אותו, אני תאר לעצמי שמכירים. בסיפור האתון יש קושי, אבל גם חשוב לי שתקראו סוג כזה של קשיים. אין פה איזה קושי כמו פה בקריאה רציפה, אלא יש פה קושי בקריאת על. סיפור האתון, סיפור גדול, מלא... מי הגיבור בסיפור, מי הגיבורים בסיפור האתון? האתון? ומלאך השם הופיע, וגיבור הראשי, בלעם. מה עם שרי מואב? הרי כתוב בהתחלה שהנחו ביחד. כתוב שהאתון סתם מהדרך? לא נקרא את האתון, ודאי שכתוב. תקרא אחר כך את סיפור האתון, חשבתי שאתם מכירים, לא נספיק לקרוא אותו ביחד. אבל כתוב בהתחלה, וילך עם שרי מואב. איפה הם שרי מואב בסיפור? הם ראו את המלאך, הם ראו את האתון? הם לא מופיעים בסיפור. הם לא מופיעים בסיפור באף מילה. לא, אני שואל, אבל לא יש שם שרי מואב. הם הלכו איתו, הם נטו, הם ראו. אני רק אומר, המקרא מתעלם מהם. זה בסדר, המקרא עובר לדבר על האלגורים. אני אומר רק תשימו לב שעכשיו אנחנו מתייחסים... אנחנו מתייחסים לבלעם, סיפור ארוך שאין ספק שם שבלעם הוא הגיבור השלילי, כן, אנטי גיבור, יוצא שם אידיוט, הרבה סיבות שלא נעבור עליהם. אבל מה המסר של סיפור האתון? מה בסוף, אל תנחשו, אל תסתכלו עליי, תסתכלו בתנך. מה אומרת התורה, המלאך, מה בסוף המסר של הסיפור? מה התורה אומרת? לא, עכשיו זה לא מתאים להתחיל, אני מבין שלכם שיעור אתמול ואתם משפעים אליו וזה טוב. מה זה? אסבירו על זה התורה. מה התורה אומרת? מה המסר של סיפור האתון? לא המסר, קשה לכם מסר, אתם רוצים משהו גדול? המסקנה. זה פסוק למד ה', ויום המלאך אדוני אל בלעם, לך עם האנשים ואפס את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר. אני אפילו יודע איך לפסק את זה, יש אותו דבר עם ברק ודבורה. לך עם האנשים אפס. את הדבר אשר אדבר אליך, אותו תדבר. לא אפשר אני קורא את זה כי יש שם וו, של ואפס. ואלך בלעם, ישריף עלק. מה זה? אבל כבר אמרת זה כן עובד שיקור. אבל מה היה המסקנה לפני, מה היה המסקנה לפני סיפור האתון? אותו דבר, היה קום, לך איתם, ואחרי את הדבר אשר ידבר אליך, אותו תעשה. ממש אותם מילים. סיפור האתון, הקדוש ברוך הוא כעס על בלעם, על בלעם. שלח לו אתון, עם שלוש פעמים, מזה ומזה, וגדר, ובסוף הוא יקרא אותה, והיא דיברה אליו, ואיזה נס, ואחד מהדברים שנברו ביום שישי בין השמשות, פי האתון, מרוב הנס הגדול, שיפו אותו חכמים לפי הארץ בקורח. וכל זה כדי ללמד את בלעם מסר, ובלעם אומר, אתה לא רוצה לחזור הביתה? לא, אל תחזור הביתה, תלך. אבל הדבר אשר תדבר אותו, אותו הדבר. זה קשור, זה לא קושייה קטנה, מילולית בפסוק, אבל אני אומר שאני עושה זום אאוט, כשאני מסתכל על הכל, סיפור האתון לא מלמד אותנו שום דבר, כזה דרמה. בסופו של דבר חזרנו לאותה נקודה. אמרתי יותר מזה, אמרתי שוייך הרף השם כי הולכו, זה הקדמה לסיפור האתון. אני לא מבין מה הקדוש ברוך הוא כועס עליו, אבל בתור ספרותי הייתי אומר, אני מוכן למחול על זה שכעס עליו כדי להשמיע לנו את הסיפור. אבל גם בסיפור לא התחדש שום דבר. הקושייה הראשונה שהביא הרב השם כי הולכו,
שאלו אותה, שאלו אותו החז"ל בכזה כמה מקומות. בואו נעבור קצת, וגם המפרשים, בואו נעבור על המפרשים, חלק עכשיו את הדפים. תעבירו בבקשה. אם קוראים כאילו את הפסוקים, אם קוראים את פסוק כ"א ועד פסוק ל"ו, זה כאילו ממש מסתדר, כאילו שממש... יפה מאוד. בדיוק. אם מדלגים על סיפור האתון, זה נקרא, אני מדלגיל לזה משהו עוד מעט, אבל אני רוצה קודם לחדד את הקושיות, שאבן עזרא שואל שאלה במקור אחד, שאלה אחרת, אמר הגאון זה, אתם יודעים מי זה הגאון אצל אבן עזרא? מה קשור? הגאון זה רס"ג, רב סעדיה גאון, איפה הוא אמר? בפירושו לתורה שאינו לפנינו. ולכן זה כתוב, יש לנו משהו אחר, יש לנו את התפסיר של רס"ג, שזה תרגום של התורה לערבית, וככה אנחנו יכולים לתרגם לעברית ולדעת מה הוא חשב במילים קשות. אבל תרגומו, פירושו הרגיל, הארוך לתורה, לא לפנינו, ולכן זה פנינים למצוא כשאבן עזרא מצטט אותו. אמר הגאון זה, אם יטעון טוען ויאמר, אחר שאמר השם לא תלך עמהם, איך אמר, קום לך איתם. זאת אומרת שהקושייה קטנה, אחרת, היא איך הקדוש ברוך הוא חזר בו. יש להשיב, הגאון אמר, כי השם לא רצה שילך עם האנשים הראשונים, עד שיבואו שרים נכבדים מהם. טוב, זה כמובן תירוץ, זה קצת קשה על דרך המעביר, לא היה שואלה, הקדוש ברוך הוא כן רצה שבלעם יברך את ישראל, אבל רצה שזה יהיה רק עם שרים נכבדים, ואם לא היה שולח את השניים, זה תירוץ לא כל כך טוב. אבן עזרא בעצמו מציע משהו אחר, לא חשוב, אבל אבן עזרא אומר בהמשך, ואחר שאמר השם לבלעם, לא טהור את העם, מה הצורך היה לומר לו ואת עם היוסף השם דבר? רק חשב בליבו מחשבה רעה, והשם אמר לו, לך עם האנשים, רק ישמר לך שלא תדבר רק מה שאומר לך. בלעם רצה ללכת, בלעם חשב מחשבה רעה, אומר אבן עזרא. ואיך הוא יודע? והעד על פירושי, ויחרף אלוהים כי הולכו. זאת אומרת, מה אומר אבן עזרא? בשבתו כפשטן. הוא לא היה צריך לשאול, הוא לא היה צריך לשאול, אלא הוא רצה ללכת. ולמה הקדוש ברוך הוא חזר בו? כי בלעם רצה ללכת בפעם השנייה. שזה לא כתוב בשום מקום. ואבן עזרא כפשטן לא רוצה לכתוב דבר שלא כתוב. אז הוא מביא עד. מה העד על פירושו? שהקדוש ברוך הוא כעס עליו. זאת אומרת, לא כתוב בשום מקום שבלעם עשה משהו רע. אבל אבן עזרא אומר, אבל אם לא היה עושה משהו רע, לא היה כועס עליו. מכאן אני יודע שעשה משהו רע. אני חושב שזה קצת בעיה, עדיף לחיות עם הקושייה מאשר להשליך לאחור. על רש"י לא קשה בכלל, תבינו. רש"י לאורך כל הפסוקים הראשונים. לא הבנתי למה, אם הוא רצה ללכת, אז למה אלוהים הסכים לו? כאילו גם אם הוא רצה, אבל זה לא בסדר שהוא רצה, אז למה אלוהים אמר לו בסדר, אתה יכול ללכת? אני חושב שהוא יגיד מה שאמרנו קודם על בלעם, הוא יגיד גם על בלעם, שזה מין עונש בשבילו. אתה רוצה ללכת כדי לקלל, אז תלך ובסופו של דבר תברך. כך יגיד אבן עזרא, אולי הוא לא אומר את זה פה כדי לא להרוס לנו. כן, מה שאמרנו שלפי פשטי הפסוקים, עונש גדול לבלעם. על רש"י לא קשה בכלל, ועל כל לומד תורה עם רש"י לא קשה, לא סמל בקושייה. למה? כי רש"י, ולא הבאתי לכם את זה פה, על כמה וכמה וכמה פסוקים, רש"י מסביר את רשעתו הגדולה של בלעם. למשל בפסוק כ"ב, לא כי הולכו, לא, זה לא הבאתי לכם מההתחלה, אבל זה ואי חרף אלוהים כי הולכו, ראה שהדבר רע בעיני המקום ונתאבה ללך. זאת אומרת, הוא אומר כמו שראינו אצל אבן עזרא שבלעם רצה ללכת, אבל למה בלעם רצה ללכת? בכוונה, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה, זאת אומרת בלעם באמת היה מהאום, לא היה אכפת לו. מהאום זה ביטוי כזה, אתם יודעים שזה לא נכון, לאום. לרעתנו, זה לא שם אובייקטיבי. בלעם היה אובייקטיבי. הוא היה, לא יודע, מהתקשורת הישראלית. הוא היה אובייקטיבי, הוא לא התערב. אין שלנו ואין לא שלנו. אבל הוא, מה הקדוש ברוך הוא אמר לו בלילה? לא תלך. אז מה הוא החליט לעשות? ללכת.
הבאתי דווקא את הרש"י הזה מכל שאר הרש"י, כי זה לא רק לא כתוב, אלא זה על גבול כתוב, ההפך. הוא אומר, אתה לא אומר, אני אעשה מה השם, הוא אומר, מה השם? כשאמרו לא תלך, הוא לא הלך, ואז אמרו לא תלך, ואז הוא כן הלך. לא, אבל הוא אמר עוד לפני זה, עוד לפני, הוא אמר, אני לא אעשה מה, החזל דורש, רש"י מלקט מתוך חזל, אי אפשר להגיד חזל, חזל אומר הכל. רש"י מלקט מתוך חזל מדרשים שדורשים את בלעם ועושים אותו רשע גמור מההתחלה. אבל מה שמפתיע פה זה שרמב"ן לא מקבל את רש"י הזה בשום אופן. אמרתי לכם, בדרך כלל אני לא עושה סקירת ראשונים, כי זה לוקח קצת זמן, אבל פה אני רואה חשוב, במיוחד שהרמב"ן מתגולל נגד רש"י. והבאתי הרבה, אבל תראו, רמב"ן מעריך מאוד. לא יודעים כמה נספיק, לא נספיק הכל. הרמב"ן בהתחלה הראשון זה על פסוק מעין השם נתיתי הלוך עמכם, אלה הם ישראלים גדולים, למדנו שרוחו גסה, ולא רצה לומר שהוא ברשותו של מקום, אלא בלשון גסות, ולפיכך ויוסף עוד בלק שלוח שרים, בלשון רש"י. זאת זה מדרש, בלעם הוא רשע גמור מההתחלה. כותב על זה הרמב"ן, ואינו נכון, כי כל כבודו שיתפאר ויתגדל לדבר השם. בלעם בכלל לא ביקש כבוד לעצמו, כל פעם שנדמה לך שבלעם ביקש כבוד זה לדבר השם. לפי רש"י בלעם הוא רשע מרושע, ולפי הרמב"ן הוא צדיק גמור. ועוד הוא מביא הרבה ראיות שהוא לא היה חושב שייתן לו רשות ללכת עם שרים אחרים נכבדים. בלעם לא יודע את זה מההתחלה. אבל טעמו שאין השם חפץ שילך כלל. והנה בלק חשד אותו כי להרבות צחור אמר כזה. רק בלק חשב, זה לא בלעם אמר. לכן אמר לו, למה לא הלכת אליי, אמנם לא אוכל כבדיך. על כן הוסיף שלוח שרים רבים ונכבדים, בלק. להראות כי הוא חפץ בו מאוד. מי שרשע פה זה בלק ולא בלעם, אומר הרמב"ן. ונדר לתת לו עון ועושר כוחו של צווה ויגזור עליו. ובלעם השיב להם, אם יתן לי בלק, לא אוכל לעבור את פי השם, עדיין גם אחרי שנתנו לו כסף. כי הוא אלוהי ולא אוכל לעשות קטנה או גדולה אם יעבור את פיו, כי בשמו אני עושה. או יאמר, כי לא אוכל לעבור את פיו בדבר קטן או גדול, כי הוא אלוהי ואני עבדו. לפי הרמב"ן, וגם בשתי הפסוקים שרמב"ן בו מצטט, בלעם הוא צדיק גמור. והרמב"ן אחר כך בסוק רף בחלק הראשון מעריך שהכל כמה בלעם היה בסדר, בואו נדלג. אז למה בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא כן כועס עליו? אז בואו נראה אחר כך בסוף סיפור האתון, כי הראת הדרך לנגדי, והעניין כאשר פירשתי כי הליכה היה ברשות מעין את השם הנכבד. אך הוא אומר בסוף סיפור האתון, אבל בלעם עיוות אותה בלכתו עמהם על דעתם שיקלל את העם. זאת אומרת, אחרי הפעם השנייה, בלעם שכן מסכים ללכת, למה הוא הולך? כדי לקלל, הוא חושב לקלל. ומה באמת הוא היה צריך לחשוב? שיעשה מה שיגידו לו. אבל הוא התכוון פה לקלל, זה היה חטאו. הוא חוזר על זה אחר כך גם בהמשך. שזה הערה קטנה, לא כתוב שזה מה שהוא חשב. ואם זה מה שהוא חשב, למה צריך כל כך להתרגז עליו אם אין במחשבה? רק תדאג שהמחשבה הזאת לא תקרה. אבל אני אגיד לזכותו הגדולה של הרמב"ן, שהוא הולך עם פשטי הפסוקים, הוא אומר, אני לא מוצא חטא בבלעם. אז בלעם לא חטא, כי לא כתוב שהוא חטא. אני לא רוצה לגולל עליו ולהגיד שהוא חטא, כי כתוב אחר כך שהקדוש ברוך הוא עשה. הקדוש ברוך הוא עשה, וזה קשה. אבל אני לא אגיד בגלל זה שהוא חטא מההתחלה. אז אני רוצה להציע לכם דבר, אבל זה לא מקורי שלי, פירוש שמסתובב הרבה ושמעתי אותו מרבותיי כאלה ואחרים, אמירה די פשוטה. במערכה הראשונה, בלק הוא רשע מרושע. אם בלעם יהיה רשע, זה יקלקל את הסיפור. אנחנו רוצים להראות את חטאו הגדול של בלק. ואז בלעם אומר, אני מה שקדוש ברוך הוא יגיד אני אעשה. ואז בלעם שמושווה לפרעו ואומר דברים רעים על ישראל. בלק שמושווה פה לפרעו, שאומר רב, אומר עצום, שאומר עם יצא ממצרים ומשמיט את שם שמיים. הוא שולח כי רוצה לקלל את עם ישראל. ושמקבל תשובה שלילית, אתה צריך להבין שהקדוש ברוך הוא לא רוצה, הוא שולח עוד פעם. אם בלעם פה ישתף פעולה, אז נגיד, טוב, בלעם רוצה, אז בלק, כדי להדגיש את רשותו הגדולה של בלק צריך להיות
הרשע. ובלק באמת הרשע. אתה הצעת קודם, אמרנו שסיפור האתון עומד בפני עצמו. אמרנו בוא נדלג על סיפור האתון. אם נדלג על סיפור האתון, לא יחסר כלום. בלק הרשע שולח להביא אליו את, את בלעם, ובלעם מגיע ובא לקלל. בלעם יבוא לקלל, ומה בסוף הוא? יברך. למה הוא יברך? כעונש לבלק. והסיפור לא יחסר דבר. מלבד? שגם בלעם הוא רשע מרושע. בסדר? יש לנו פה שני גיבורים רעים. שני אנשים שרוצים לקלל את, את, עם, את עם ישראל. אם מתעקשים, אפשר לחשוב על גם את החלק הראשון, להגיד שההקדמה היא, היא כללית כזאת, ולמצוא מאיפה להתחיל את סיפור האתון. אבל אני לא בטוח שצריך, אני, יש לי פה איזו הצעה עם פסוק זין, אבל אני ממש לא חושב שצריך, שצריך לעשות אותה ולדקדק פה בפסוקים. המערכה בלי האתון היא בלק רשע גמור. ולמה זה חוזר שוב ושוב? כדי להראות שבלק רוצה עוד פעם ובלק רוצה עוד פעם. ובלעם פה צודק הרמב"ן שעולה מהפסוקים שהוא צדיק. הוא לא באמת היה צדיק. אבל עולה מהפסוקים שהוא צדיק. מה זה הוא צדיק? הוא אומר, אני עושה מה שהשם אומר. ואם הוא עושה מה שהשם אומר, אתה בלק, היית צריך להבין את הרמז, אתה לא מבין את הרמז, אתה חוזר שוב ושוב, אז הוא בתור עושה מה שהשם אומר, יעשה מה שהשם אומר, אבל יעלה ברכה בתור עונש לבלק. כך היינו מתרשים בלי סיפור האתון. מה סיפור האתון כדי להשמיענו? שרצה בלעם לקלל את ישראל, וגם הוא היה רשע מרושע. וזה סיפור שכולו הופך את בלעם גם לרשע וגם לאידיוט. והוא לא מבין בפעם הראשונה, והוא לא מבין בפעם השנייה. אגב, יש על שלושה ועל ארבעה, קוראים לזה החוקרים, מבנה בתנ"ך שחוזר הרבה פעמים עם שלושה דברים. אבל צריכים לחלק בין דבר שקורה פעם ראשונה, פעם שנייה, ואז פעם שלישית הוא משתנה. ויש דבר שקורה פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, ורק אחרי הפעם השלישית הוא משתנה. יכול להיות שהפעם השלישית זה מין הדגשה כזאת, להראות שלא הבינו, לתת לנו איזה... יש המון דוגמאות, שולחים פעם ראשונה, שולחים פעם שנייה, ואז מבינים, ואז בפעם השלישית שולחים... עם אלי ושאול. כי הוא שומע פעם שלישית, אז הוא אומר, עכשיו ידעתי שהקדוש ברוך הוא קורא לזה. הוא אמר לו פעם ראשונה, לא קראתי לך, לך תשכב. פעם שנייה לא קראתי לך. פעם שלישית, אומר לו, כנראה הקדוש ברוך הוא... בפעם השלישית הוא מבין. בלעם גם לא יבין בפעם השלישית. ואחרי הפעם השלישית, אז אני מבנה כזה, שואל עד ארבע, אחרי הפעם השלישית, יצטרך המלאך, המלאך להראות לו. זה מראה גם כשהוא... להוט, להוט ללכת, לא מבין שום דבר, וגם אני לא יודע אם זה פשט או כבר זה. האתון מדברת, מה היה צריך להגיד? היי, האתון מדברת, מה פתאום האתון מדברת? אני אתונך שרחבת עליו ואף פעם לא דיברת איתי. זה שהוא מתעלמים פה מזה שהאתון מדברת, אולי זה גם קצת להראות את עקשותו ורשעותו ולעיתותו לקלל את ישראל, אני לא יודע לגבי... אני לא יודע לגבי האתון. אבל זה מסביר לגמרי את, את למה הקדוש ברוך הוא כועס עליו. מסביר לגמרי את השאלה אם הוא צדיק או רשע. זה מוזר קצת להגיד. מה זה? מה השלושה וארבעה בסיפור האתון? כן. זה בא להראות שבלעם לא מבין במחנה? כן. היה צריך להבין פעם ראשונה. היה צריך לדעת פעם ראשונה, הראת הדרך, אמר, אני הולך פה בעסק מורכב. האתון עושה דבר ראשון. אולי צריך לחזור. לא הבין. לא הבין בפעם השנייה.
מוזר. היה צריך להבין בפעם השלישית. אנחנו רגילים בתנ"ך שאנשים מבינים בפעם השלישית. לא הבינו בפעם השלישית. נאלץ המלאך להתגלות לו. והכל בגלל שויחרף השם כי הולך, הוא הלך לקלל את ישראל. אלא שהתורה העלימה את זה בסיפור הראשון, כמו בסיפור הראשון הגיבור הוא בלק. ואם היו אומרים שבלעם רוצה לקלל את ישראל, אז היה מקטין את רשותו הגדולה של בלק, שהוא רשע לא פחות. כן. זה ממש מסתדר, אבל למה לא אפשר להגיד ויחרף השם, כאילו בסוף הפרשה שלנו, זה היה הרבה יותר מסתדר. אז תמיד השאלה בשאלות האלה זה, למה כתבה על זה התורה ככה? התשובה היא שרוצה התורה לחדד את המסר על ידי שני סיפורים. כך דרך התורה. כמו שאתה בעצמך אמרת, בואו נדלג על סיפור הנתון, לא יחסר לנו דבר. רוצה התורה לפתוח את סיפור הנתון בזה שבלעם היה הרשע, כי זה פה הסיפור של בלעם. שרי בלק לא יופיעו בסיפור הנתון כי הם מהסיפור של בלק. בסדר, זה ודאי שהסיפור הוא משולם של שניהם. אבל הסיפור הזה מנקים את השולחן, יש שם בלק ואת האתונו ואת המלאך, ואין שם אנשים מהסיפור השני, כי זאת אומרת... אז הברכות של בלעם יש בהם... הם אמיתיות, יש בהם כוח, כי בסוף אנחנו רואים שהוא לא שווה כלום. מלאך הוא נביא והוא מחשף, אני לא יודע מה הוא, והוא כן מדבר עם השם, אבל בסוף הוא לא מבין כלום. זאת שאלה גדולה מאוד, אבל לא על השיעור הזה. זאת אומרת, השאלה האם הברכות פועלות והאם הכללות פועלות? זאת שאלה גדולה. מה שהתורה מספרת זה שבלק ובלעם רצו לקלל את ישראל, והנישה אותם התורה בזה שהברכה, הכללה הפכה לברכה, והם ציפו שהברכות יברכו את ישראל, שהכללות יקללו את ישראל, וכשם שהם האמינו שהכללות פועלות, ככה הם האמינו שהברכות מברכות, ולכן עונשם היה גדול. האם הכללות באמת פועלות והברכות באמת פועלות? אני חייב לומר שאני מנחש שכן, אבל זה לא הנושא. אני חושב שהברכות האלה הן אמיתיות. מה נגיד שמה טוב הולך יעקב משכנתך ישראל זה רק עונש לבלעם ובלק? יש פה איזה מסר נבואי לעם ישראל. אבל הסיפור הוא מציג את זה בתור עונש. והעונש צריך להיות גם לבלק וגם לבלעם. ולכן יהיה לנו שתי הקדמות. זאת אומרת, הקדמה אחת, הקדמה לבלק, הקדמה אחת, הקדמה לבלעם. הסיפור הראשון של עונש, סליחה, של רשעות בלק, הוא, אמרנו, משווה את בלק לפרעו. מראה שבלק רוצה להילחם בישראל. בלק יעלים את שם הקדוש ברוך הוא שיוצאים מצרים, אמרנו גם איך זה יבוא אחר כך לידי ביטוי. בלק יחזור על זה פעמיים, זה כדי להראות את רשותו. בפעם הראשונה שמעת לו, תלך. אבל אחרי הפעם השנייה שהוא רוצה להביא מלוא בתו כסף לזהב, אז הקדוש ברוך הוא אומר בסדר. וזה בסדר כי הוא מתכוון להפוך את זה לברכה, וזה עונש לבלק בלבד. וברגע שנגמר הסיפור של בלק, אנחנו עוברים לבלעם. אבל איך הקטע שבלעם נחוש לקלם, בסוף נחשף אליו המלאך, ואומר לו, אולי אותך אני ארוג ואת האתון לא, כי אתון לא אתון בזה. אז אומר, לא ידעתי כי אתה נצא לדברתי בדרך, ואתה אירע בעיניך אשוב עלי. זאת אומרת, הוא מוכן להתקפל ישוב. נכון, אבל זה מסר שהוא מבין מסיפור האתון. אמרנו שזה מופיע אותו מסר בסוף, אבל מסר הראשון זה... בסוף הסיפור הראשון זה מסר של, שמקבל אותו בלק, ובסוף הסיפור השני זה מסר שמקבל אותו בלעם. בלעם פה יכול, אומר אתה לא רוצה אני אחזור, ושהמלאך אומר לו תמשיך, הוא מתכוון תמשיך, אבל אתה בעצם רוצה לקלל. תמשיך, ובסופו של דבר עונשך יהיה שתיאלץ לברך את העם. זה לא פעם, מה זה תמשיך כי אתה רוצה לקלל? הוא היה מוכן להתקפל, הוא היה אומר לו תלך, הוא לא היה לך למרות ש... נכון, ולכן יש משהו בשאלה ששאלו הראשונים, שאמרתי, השאלה הזאת יותר טובה על פרעה, מאשר על בלעם, אבל היא בקטנה טובה גם על בלעם, הוא כבר מקבל את עונשו. הוא יכל להתקפל, והקדוש ברוך אומר לו, לא, אני עכשיו רוצה שתברך. אבל הוא הסכים לו כבר לא ללכת בכלל, הוא הסכים טיפה מאוחר מדי ללכת. כמו שאמרתי שאם בלק
אחרי הפעם הראשונה לא היה מקבל עונש, גם בלעם, אם היה מבין בפעם הראשונה או בפעם השנייה או אפילו בפעם השלישית, הוא כבר יכל לחזור. אבל אחרי שהמנח מתגלה, אתה כבר בדרך שאדם רוצה ללכת מוליכים אותו, תבין כזה, כבר התחיל פה התהליך, המנח יתגלה אליך ואתה עכשיו תלך ותברך את ישראל. תראה, זה, אם הוא היה באמת אכפת לו, אז זה לא כזה עונש כזה גדול לברך את ישראל. אבל אולי נגיד על זה עוד עכשיו, בלעם היה רשע מרושע גם בסיפור הבא, כן. והיה לשתי סיפורים, יכול להיות משם השם שיש בשתי הסיפורים, יש אלוהים ויבוא אלוהים ואומר אלוהים, כאילו שאלוהים פונה לבלעם בסיפור הראשון של בלק, אז אלוהים ורק בלעם משתמש ביוקי ברקי. בסיפור מהתון זה מלאך. טוב, אז זה מורכב, אז בגלל שיש שני סיפורים, אז אתה אמרת בוא נעשה מה שעשינו ספר בראשית ונעבור על שמות הקדוש ברוך הוא. אז דבר ראשון טוב עשית, דבר שני תמיד תשימו אליו לשמות הקדוש ברוך הוא. אנחנו התרגלנו להגיד השם ואנחנו לא עושים אליו מה כתוב, ולא אכפת לנו. אנחנו, אם כתוב שם הוויה או שם אדנות, אנחנו אומרים השם, ואם כתוב שם אלוקות, אנחנו אומרים שם אלוקים, וכך או כך או כך אנחנו בכלל לא שמים לב, כי מבחינתנו זה אותו דבר, אז טוב תמיד, לחלק. אבל, שנייה, אבל לגבי שני הסיפורים, כבר אי אפשר לחלק ככה בצורה כזאת פשוטה וכיפית, זה טוב רק בספר בראשית, והתחלת התחלת שמות, החל משמות וו, תחילת פרשת וערה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לאבות לא נודעתי בשם השם, אלא בשם אלוקים. אבל היום ישראל אני אתגלה גם בשם השם, ומאז אין לנו את ההבחנה הזאת בין שם השם לשם אלוקים. ההבחנה פה היא חשובה, לא נוכל לעשות אותה בשיעור הזה, אבל אמרת לגבי השימוש בשם הוויה, זה דבר מורכב. יש לנו פסוק י"ח, לעבור את פי השם אלוקיי. בלעם כן משתמש בשם י"ו-ק. זאת אומרת, הוא כן מכיר את הקדוש ברוך הוא, ומפה למדנו על קרבתו לאלוהים שלנו. הקדוש ברוך הוא בי"ו-ק לא פונה אליו. אבל הוא כן מזכיר אותו בשמו. כן, זה למה אלוהים פונה אליו? אז טוב שעשית שאתה מתחיל לעשות את העבודה, במוזמן לעשות אותה אחר כך, צריכים לשים לב לזה, אבל אי אפשר לפי זה לחלק את הסיפורים. כן, אפשר לדעת לפי זה מה דרגתו של בלעם ומה בלעם מכיר, ומה אולם בלעם מכיר ולא מכיר, כי אם הוא היה משתמש רק בשם אלוקים, אין אלוהים שם אלוקים, שם מאוד כללי, מכירים אותו כל העמים, לא אין לך אלוהים אחרים על פניי. אבל זה שבלעם משתמש בשם הוויה, זה מראה שהוא מכיר את האלוהים שלנו, לא אלוהים שלו מקומי. חזי אמר לנו שכתוב אלוהים בדרך כלל זה בא להצביע כאילו שהקדוש ברוך הוא עושה איזושהי פעולה בעולם, הוא בא לידי ביטוי איזשהו, שאלוהים זה בא בדרך כלל עם איזשהו מעשה או משהו כאילו ש... זה פחות לשון פנייה ויותר כזה... נורא מסובך. בטח בראשית, תשמע, בפרק א' אין שם אלוקים ויש בריאת העולם. לא, הפוך, בפרק ב' בראשית. יש שם הוויה ויש בריאת עולם. אז... שאלה אם זה מבחין את זה משמות אחרים. שאלה קשה, אתה אומר שמחה, זה כנראה זה נכון, אבל... זה נורא קשה... נורא קשה לתת משמעויות כאלה כלליות לשמות. אני חושב שכאילו אלוקים זה לא מתייחס לאלה, זה בכללי זה טייטל של הגדול, וגם יכול להתייחס אפילו לבן אדם. ואז כשרוצים כאילו להבדיל בין הגדול לבין ספציפית האל של עם ישראל, אז עושים את ההבחנה. לא, זה נכון, בסך הכל, בפרשה הזאת מה שאומר, זה חשוב, שם אלוהים הוא שם מאוד כללי, הוא יתאים לבלק ולבלעם, לכן יעניין דווקא אם יש פה שם הוויה, אז בעוד גולה שפוס שאלה, טענתי, כן, יש פה שם הוויה, לא טענתי, הראיתי את הפסוק, אז דווקא יש פה שם הוויה, אז אי אפשר להגיד פה שהכל פה דיבורים כלליים. כמו שאמרנו קודם, יש הזכרות של המעשה הזה במקומות אחרים, בספר דברים זה מובן. אבל במקומות אחרים בנח זה מאוד מפתיע. אין הרבה אירועים. מוזכר בספר מיכה, ואגב זה לא רק ההזכרה הזאת,
אלא ספר מיכה, גם יש כמה הקשרים, ולכן זה כמה הקשרים לפרשתנו ולברכה של בלעם. ולכן זה נבחר כהפטרת השבת, אבל בואו נראה קודם בספר דברים. לא יבוא עמוני ומואבי בקהל השם, גם הדור העשירי לא יבוא. על דבר אשר לא קידמוך בלחם ובמים, יש שם שני טעמים. ואשר שכר עליך את בלעם בן באור מפטור ארם נהריים לקלליך. ולא אבא השם אלוקיך לשמוע את בלעם, ויהפוך השם אלוקיך לך את הכללה לברכה, כי אבך השם אלוקיך. מי חסר? בלק לא נזכר פה בשמו. נזכר פה בשמו רק בלעם. לא, לא, אנחנו לא נדיר שאת הפסוקים האלה, לכן לא, השאלה פה, האם, הרי כתוב לא יבוא עמוני ומואבי, ויש שתי סיבות. השאלה אם שתי הסיבות, שניהם נכונים גם למואבי וגם לעמוני, או שהסיבה הראשונה היא למואבי, והסיבה השנייה היא לעמוני. זאת שאלה, לא, בדרך כלל חייסתי וגם בלעם, הוא לא מואבי. זאת אומרת, בלעם ודאי זה נכון על העמוני. השאלה האם בלעם זה נכון, מה זה? בלעם מלך מואב. כאילו, כאשר שכר עליך את בלעם, אז העונש למי ששכר את בלעם, זה בלק של מואבי, ואז המוני זה כאילו נתנו להם לחם בסדר, אבל אז עיקר חסר. כי לא כתוב בלק. אבל מואבי אשר שכר. כן, יכול להיות, יכול להיות, בסדר. פירושכם גם אפשרי. ממש מוזכר שם, אשר שכר עליך את בלעם, ולא אבא אשר לוקחה, לשמוע את בלעם. נורא חסר. מה חסר? הרי אצלנו, הפרשה שלנו, בלק מוזכר כל כך הרבה, והוא הגיבור, הסוחר. הוא לא מוזכר שם. אבל במיכה, עמי זכור נמה יעץ בלק, מלך מואב, מענה אותו בלעם בן מאור. משיטים ועד הגלגל. סך הכל, זה לא כזה רחוק, זה בשני צדי הירדן. למען דע צדקות השם. מה יעץ בלק ומה עונה אותו בלעם. ממש שני החוטאים, מיכה מזכיר אותם, בשמותם. אמרנו שיש הרבה חז"ל שדנים את בלעם לגנאי, מדרש יפה מאוד, יש בסנהדרין פרק חלק, שמביא שם רבי יוחנן, שהוא אומר, אני מנחש, מה רצה בלעם לקלל? בלעם הרשע, אמרנו רצה לקלל, וזה יוצא פה משהו טיפה מוזר, שאמרנו שרשי אומר שבלעם היה רשע בכל החצי הראשון, וזה אמרנו לא כתוב בשום מקום. בסופו של דבר אני מוצא את עצמי במקום שאני פחות אוהב להיות פה, אבל בפרשה הזאת אני לגמרי שם. בעצם יוצא שרשי, זה מה שאוהבים לקרוא עומק שעתו של מקרא. הוא בעצם צודק לגמרי, בלעם הוא רשע מרושע. אלא שבחצי הראשון זה לא כתוב. בחצי הראשון זה לא כתוב, אז המדרש אוהב לגלות את זה. אז הוא נאמר, זה לא כתוב, אז בואו נמצא את זה במקומות שלא כותבים. ודורשים אותו לגנאי במקומות שזה רחוק מהפשט. אולי להראות שהוא רמוז גם שם. אבל רבי יוחנן אומר, בלעם בא עם נוסח כללה מוכן. הוא רצה לקלל את ישראל, הוא לא רק רצה לקלל את ישראל. הוא הכין כללה. ומה קרה בסוף לכללה? היא הפכה לברכה, אבל איך היא הפכה? ספציפית, אומר רבי יוחנן, אני אשחזר לך את הכללה. במחרתו של אותו רשע אתה לומד מה בליבו, ביקש לומר שלא יהיה להם בתי כנסיות ותן דרשות, מה טוב הוא הולך יעקב. זה אני חושב כבר דרש כפול, בגלל שהולך יעקב, יש שני פירושים ברשי. לא בטוח בכלל שמדובר על בתי כנסת, אלא הוא רצה לקלל את ישראל על נגד ריבויים. אבל אז הוא ראה את ישראל שיכול לשבטיו, ראה כמה הרבה, וואו, כמה טוב שאתם הרבה. אז מכאן אני הייתי משחזר, לא על דרך הדרה של בתי כנסיות, אלא רצה לומר, מה רע, מה רעים הוא עליך יעקב, ויצא לו מה טוב הוא עליך יעקב. שלא תשרה שכינה אליהם משכנותיך ישראל, הכל פה יהיה על הדרה של הוא דורש משכנותיך זה שורה שכינה. שלא תהיה מלכותן נמשכת כנחנים ניטאיו, שלא יהיה זיתים מוחרמים כגנות עלי נעם, שלא יהיה בסדר כאהלים נתן השם. רבי יוחנן לוקח את הדרש על השירה והופך אותה למה רצה לקלל.
אז מעניין יותר אם אפשר להגיד פירושו גם לא על הדרש של השירה, גם על כנחיילים ניתאיו, להגיד שזה תיאור פשוט של ישראל, או אולי תיאור של ריבוי של ישראל, אולי מים זורמים זה תיאור של שפע של ישראל, להפוך את התיאור הזה הפשוט, לנסות לחשוב מה הוא רצה לומר, אולי כנחיילים ניתאיו, אולי רצה לומר שלא יהיה לכם מים, רצה לקלל אותם, או כאלה דברים, וירום מאגג מלכו, אומר בלעם, מה רצה לומר? מה ההפך מויערו מהגג מלכו? מה זה ויערו מהגג מלכו? זה שהם ינצחו את העמלקי. אז מה רצה להגיד בלעם? שיפסיקו לעמלקי, רצה לקלל אותם. אתם עכשיו נכנסים לארץ, המלך הזה יקלל אתכם, המלך הזה ינצח אתכם, המלך הזה ינצח אתכם. נהפכה כללתו לברכה שאמר שאתם תנצחו את המלכים. גם כך אפשר גם כך אפשר להסביר. אגב, זה נגמר ואמר רבי אבא בר כהנא, כולם חזרו לכללה. מתי? בימינו. בימיהם שלהם, בימי הגלות, כן. שרצה להגיד, הוא אמר שלא תשרה שכינה בישראל, הוא אמר שתשרה שכינה לישראל. בסופו של דבר, גלתה שכינה מישראל. הוא אמר שאתם תנצחו את המלאכים, בסופו של דבר המלאכים כן ניצחו אותם. בכל אופן, הכללה שלו התממשה. הכללה שהוא לא כלל התממשה. עם ישראל נכנס לארץ, אבל בסוף הוא גלה ממנה. וכשהוא גלה ממנה התקיימה כל הכללה שלא רצה בלעם לקלל. מדרש מדהים. אבל הוא אומר, חוץ מי? בתי כנסיות ובתי נשיות. מה טוב הולך יעקב? וזה נשאר לנצח. גם בגלות, הדבר היחיד שיש לנו זה בתי הכנסת. וזה זכר לברכת בלעם. נדרש יפה, שאומר בסופו של דבר, עם כל כמה שזה נהפך, יש משהו בכללה שלו. בסופו של דבר גלינו מארצנו. חוץ מדבר אחד. בתי כנסיות ובתי נשיות, זה ברכתו של אותו רשע, נתקיים עד היום. ביום המדרש הזה, היפה הזה, נסיים את שיעורנו, שעיקרו, שהיו פה שני רשעים, שלא נשכח. רשע אחד בלק, רשע אחד בלעם, ולכן התורה הפרידה את דבריהם. עד כאן.